הפועל כפר סבא, אחד ממועדוני הפאר של הכדורגל הישראלי, ישחק בשנה הבאה בליגה א'. אתה יודע, אין חיילים לא טובים, יש מפקדים לא טובים. כשהמפקדים לא טובים, אז זו התוצאה. אתה יודע איך קראו להפועל כפר סבא? אלה מהפרדסים. תראה, פה ממול היה פרדס של הדרים, מימין פרדסים, מאחורנית פרדסים. כפר סבא, האלופה, אדריכלי הניצחון של התקופה, שחקנים מסורים, שוחרי הגינות, טוב, גם פה אנחנו עם הגינות, תמיד. מכרו משחקים בכפר סבא? אני אמרתי את זה כל כך הרבה פעמים במהלך השנים מאז שעזבתי שם, כן, בוודאי. ואנחנו צריכים לדעת איך לשקם את המועדון הזה שהוא, להגיד את האמת, הוא מפורק מהבית ספר לכדורגל, למחלקת הנוער, לבוגרים. מה שהיה חסר לפועל כפר סבא זה נשמה, זה לב, זה אנרגיות, זה אהבה. המועדון הזה מחוסל, מחוסל. אם החומה הייתה יכולה לדבר, אתה יודע מה היית שומע פה? זה הכותל הדרומי, לא המערבי. זה הכותל הדרומי. כן. זה כל מה שנשאר מהעתיד. זה מה שנשאר מהתהילה הגדולה של הפועל כפר סבא. תבין שאני מדבר איתך על שנות ה-50. כשאני הגעתי לפה הייתי נער. בן 6, בן 7 כבר הייתי פה במגרש. הסיפור של הפועל כפר סבא מתחיל לפני 85 שנה. מגרש הפרדסים נקרא על שם פירות ההדר באזור, והעיר הייתה בכלל כפר קטן שבו כולם מכירים את כולם. זו הייתה תקופה אחרת, תמימה יותר. השחקנים גרו בעיר, הסמל נחשב יותר מהכסף. הכדורגל היה רק תירוץ כדי להיפגש. לא היה טלוויזיה ולא היה את האמצעים שיש היום. זה היה מקום של כל ההוואי החברתי נסוב וסביב לקבוצה הזאת. זה היו קבלות שבת ביחד, חגים ביחד. הכל, קשה לי להפריד ביני לבין המקום הזה. זה היה מקום שביליתי בו אפילו יותר מאשר בבית. האצטדיון הישן, הטריבונות 3 או 4 מדרגות, גם בצד הצפוני וגם בצד הדרומי, עמדת הטלוויזיה מעט שבימים שלא היו שידורים היינו אוהבים לטפס עליה מעל יציע הכבוד המפואר שהיה במגרש הישן. לפעמים היו ימים שהייתי מגיע למגרש גם שלא היה בו כלום. כי אתה הולך לעיר, אתה חוזר מפעילות בנוער העובד, אתה עובר דרך המגרש. את הבגרות אתה עובר שמה, את הבנות הראשונות גם היינו מביאים לטריבונה. זה היה הבית. זאת החומה וזה חדר הלבשה. אתה רואה הטיח הזה? זה היה טיח בתוך חדר הלבשה. הרי לא עשו פה חלק מהחומה טיח וחלק לא. זו הייתה החומה הישנה, הנה הברזלים מלמעלה עם הגדרות, שהקהל היה עומד על הסולמות מאחורנית. אתה יודע, את זוכר שהקהל היה מכין את הקרשים עם החמורים, את הקרשים לפני זה, בשביל שיעמדו ולא יצטרכו לשלם כרטיס כניסה, הם היו עומדים כמו קופים על החומות. 1-0, שער מהסרטים אני חייב להגיד, בנגיחת ראש בהתעופפות יוצאת מן הכלל של אליאני, אנחנו בדיוק בדקה 36. אבל אתה יודע מה, המגרש היה מלא, והחומה מסביב, כל המגרש היה מלא קהל. כמו קופים על הזה. הם נהנו לפחות, כי כל כדור שניבט מעל הקומה, לא החזירו את הכדור, היו מרצים הכדורים הביתה. שלמה שרף ויצחק שום מסמלים טוב מכולם את התקופה בכפר סבא, הפכה ממועדון נחשב באזור השרון, לכזה שכל הארץ רוצה ללמוד ממנו. שלמה, שהעביר את כל הקריירה כשחקן במועדון, הפך ב-1974 למאמן. שום, אז כשחקן, היה זה שגרם לקהל לנור למגרש. מי שלא ראה אותו לשחק, הפסיד הצגה. שום היה קונצנזוס לגביו, ביכולת שלו, בהנאה שהוא עשה לצופים. אנשים אמרו לי, אנחנו באים לראות את שום. זה היה כל משחק, הוא היה נותן מעל ומעבר. והייתה לו את היכולת הזאת של כדורגלן עם טכניקה, עם יכולת כל כך גבוהה, שהקהל היה פשוט בא ליהנות לראות את המבצעים שלו. אני הייתי זה שארגן את המשחק פרידה מפורסם עם הסוסים
ליצחק שום. כשהבאתי את הסוסים לאצטדיון, אז שום לא רצה לעלות על המרכבה בשום פנים ואופן. הוא התחיל לצעוק לי, מה אתה עושה לי? מה אתה עושה לי? אתה לא נורמלי. סוסים? מה אני מלך? אמרתי לו, יום אתה נסיך. כל מה שהיה צריך זה תואר אחד שיעלה את כפר סבא על המפה. ב-1975 זה סוף סוף הגיע. הגביע הראשון ב-75 היה יום עצמאות פה בכפר סבא. אני יכול להגיד לך דבר. סגרו את העיר, כל העיר הייתה ברחוב. היו חגיגות, אל תשאל. אנחנו הובלנו 1-0 נגד בית"ר ירושלים, ובגין נכנס למגרש. הטריבונות הלכו ליפול. הטריבונות הלכו ליפול. אנחנו בגין נכנס למגרש, והם עשו 1-1. והיה לנו את הכוח הזה מ-1-1, עם כל הקהל שהיה וכל האווירה המחשמלת שהייתה סביב בית"ר ירושלים. הגענו לחזור ל-2-1 ולעשות את ה-3-1 ולקחת את הגביע. זה הגביע, זה היסטוריה, כי זה היה הגביע הראשון, 75. אחרי זה עוד זכינו בעוד 2 גביעים, כפר סבא זכתה בעוד 2 גביעים ואליפות, אבל אין ספק שאת הגביע הזה אף פעם לא נשכח. שיר נשיר על השוער, בלי מורד ומורד, הוא ידע להצטער לגובה ולאורך. כפר סבא הביאה את ציפי שביט. שיר ב-75 ציפי שביט. כן. הפעוטון, פתחנו פה פעוטון. 75 שיר של ציפי שביט. נכון. אלוהים אמיתי, שיר של ציפי שביט. אתה מבין? אנחנו כפר סבא. זו ששרה, לקחו אותך לג'מבו. אנחנו עוף מוזר בכדורגל הישראלי. אבל היא מדענית, מספר אחד, אבל הביאו אותה. היו מביאים את... היא עשתה לנו ככה ברגליים, ככה בידיים. אתה מבין? נתניה, הביאו שלמה ארצי. היום זה... כפר סבא הביאה ציפי שביט. אתה מבין? אנחנו כפר סבא, אנחנו עוף מוזר בכדורגל הישראלי, אנחנו מיוחדים. הגביע שלנו עושים נשב באולמי השרון, אז אולמי השרון היה ואני פאר, אני קונה את הגביע. מחירה פומבית, קונה את הגביע. זה היה הרבה כסף אז, 150 לירות, זה היה הרבה כסף. לוקח את הגביע, מחביא אותו בבגז', נוסע לנתניה, לכיכר עצמאות, שם להם, שם יושבים כל השחקנים של נתניה והאוהדים, שם להם את הגביע, זה הגביע שלנו. הגביע ישן אצלי איזה שבוע ימים, אף אחד לא יודע איפה הוא. אנשים עלו על הרגל למוסך להצטלם איתו. כמו מקה זה היה אצלי במוסך. לא רק שהיום מדברים על כדורגל של הטיקה טקה של ברסה ועל הכדורגל הכוללני של יוהאן קרויף ב-74. פה בשנת 80 עם שלוים דשרף, שהיה מאמן, פה שיחקנו את הכדורגל הזה. נוח איינשטיין היה מרים, שחקן מגן תוקף, הרי שחקן נבחרת ישראל, הוא היה תוקף, מרים את הכדור, בצד השני היה בועט את הכדור, הוא נוגח אותו, אי גליל, למגן הימני, בצד השני, שתבין שלנו. אם זה לא כדורגל שכולם עולים וכולם יורדים, אז מה כן? שחקנו הרבה שנים ביחד, כמה שחקנים, אז היה לנו גרעין טוב, בגלל זה גם הצלחנו. ואין ספק שיש כאן... למעשה ראינו עכשיו שער של יאני בהתקפה מתפרצת, ואני אחזיר את המיקרופון אל יורם ארבל. כל אחד מתאר שער בזמן שלו. ב-1980 הצוות של ניסים קיוויתי ויורם ארבל ראה את הצוות של שרף ושום מביאים גביע שני לעיר אחרי 4-1 על מכבי רמת עמידר. הפועל כפר סבא זכתה בגביע בפעם השנייה בתולדותיה. עם הגביעים נפתח גם התיאבון. המטרה הבאה סומנה, אליפות. הפועל כפר סבא בא היום למכתש בגבעתיים במטרה אחת ויחידה, לא לספוג שערים, ואכן הצליחה במשימה וזכתה באליפות המדינה בפעם הראשונה בתולדותיה. ובמאמר מוסגר, חבל על הצופים שטרחו ובאו למגרשה הביתי של שמשון וסבלו 90 דקות של כדורגל עקר ונטול עניין. תאמינו לי שאם לא הייתי עובד עכשיו ומקבל תשלום, הייתי קם והולך לאות מחאה. פשוט קם והולך. אבל אין להאשים את שתי הקבוצות. בכפר סבא היה יתרון של 2 נקודות על הדולקת בעקבותיה מכבי נתניה, ומטבע הדברים הסתפקה בתיקו. גם ליריבתה, שמשון היה דרוש למעשה תיקו בלבד כדי להישאר בליגה הבכירה. שום ערך ספורטיבי למשחק עלוב ומביש.
פשוטו כמשמעו. ואם אתם שומעים רוגז וכעס בקול שלי, אתם שומעים נכון. רפי גינת ששידר את המשחק באותו יום, לא ישכח. אז שיגיד רפי גינת מה שהוא רוצה, שרפי גינת יגיד מה שהוא רוצה, ויתעסק עם הכרומוזומים בחומוס. המטרה קידשה את האמצעים, ואני שמח שאנחנו עשינו את זה. השחקנים היו די מבוגרים, בכדי לדעת איך להתייצב במגרש ואיך להוציא את הנקודה. פשוט קשה לי לבטא את ההרגשה שלי. כל מילה שאני רק יוסיף, רק יכולה לגרוע. כילד, גם כאוהד של הקבוצה, וכמובן כבן של בתואר היסטורי גם למועדון וגם לאבא, זו חוויה חזקה מאוד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהביאנו וקימנו והגיענו לזמן הזה. מי שרוצה ללמוד על שירי התקופה, מספיק שיאזין לאוהדי הקבוצה בחדר ההלבשה הצועל. החגיגות האלו אגב לא נמשכו זמן רב. מאוחר יותר התבשרו האוהדים שלא יערך טקס אליפות בשל מותו של ראש העיר זאב גלר יום קודם לכן. שנה מאוחר יותר האלופה כבר ירדה לליגה הארצית וקיבלנו סימן ראשון ומטריד על העתיד לקרות למועדון. זאת תמונה מהמשחק הראשון שעברנו לאצטדיון החדש נגד הפועל תל אביב, 7,000 צופים, מפוצץ, וזה מחזה שאני מקווה שיחזור על עצמו, כי כיום זה נדיר לראות את זה. אולי בכלל המגרש שלנו בנוי על איזה קבר, בית קברות. גם זה יכול להיות. זה מה שאני בודק. זה מה שאני בודק. יכול להיות שהמגרש שלנו בנוי על בית קברות בימי בית ראשון. אי אפשר לדעת. בשנות ה-90 הכדורגל הישראלי עבר תהליך הפרטה שהגיע גם להפועל כפר סבא. ב-1995 אלי טביב רכש את המועדון מידי ההסתדרות. יש כאלו בעיר שמאמינים שכאן בעצם התחילה הנפילה. המשטרה עוצרת את אלי טביב וגבי טווילי, הבעלים והמנכ"ל של הפועל כפר סבא, חשד זיוף כרטיסים וגנבת כספים. זייפת או לא זייפת? לא, מה פתאום, לא, זה הכל, עוד יוכח שהכל בנו. למה התחבאת בארון אתמול? לא התחבאתי בכלל, הם פרצו לתוך הבית, וחשבתי שאולי יש גנבים בתוך הבית. המשטרה חוקרת חשד לסדרה של מעשים פליליים שנעברו לכאורה במשך שנים על ידי אלי טביב. תשמע, ישנם חשדות, אבל חשדו גם בראש הממשלה. ההבדל ביני לבין ראש הממשלה, אותו לא עצרו, אותי כן עצרו. גם סופי דן טביב בקבוצה לא נקשר בהיבטים ספורטיביים, ובמיוחד זכורה עונת 2007-2008. ישראלביץ' מעלה את הכדור הזה, והנה בא נגיחה והשער! 2-2 דאגלס דה סילבה! יבוע, איזה שער! גדול, ענק, אדיר, סמואל יבוע! באותה עונה עם סגל נוצץ במיוחד, כפר סבא שסיימה את הסיבוב הראשון במקום הרביעי, הצליחה איכשהו לרדת. עד היום, למי שעוקב מקרוב אחרי הקבוצה, ברור שמדובר במשהו שקשה להסביר. ירדנו ליגה לא בגלל הצד המקצועי. ירדנו ליגה בגלל סיבות שכולכם יודעים למה. אתה אומר את הדברים האלה על סמך מה שאתה יודע, או על סמך מה שאתה משער? אני אומר לך זאת השאלה. לא יכול היום לומר על פרטי פרטים מי היה מעורב, מה היה מעורב, אבל ברור שהיו דברים לא כשרים בירידה שלנו, זה ברור לחלוטין. פנדל שישי העונה לזכות כפר סבא, רק בן לוד הצליח לכבוש. היו משחקים הזויים, היה לנו 8 פנדלים, החמצנו 7. דה סילבה בעט לי פנדל, שאם הוא בועט אותו בפתח תקווה אני נשאר בליגה. ועכשיו זה גם בחוץ, דה סילבה גם מחמיץ. אנחנו יודעים הכל על דה סילבה, יודעים על כל השחקנים. אותו שחקן שהחזיר כדור להוא שנתן גול שם בזה, ואותו שחקן שבעט פנדל נגד מכבי תל אביב. שים את הפנדל, גול, נשארתי בליגה, מסר לו, כמו שמשחקים בפארק עם הילד. אנחנו זוכרים את כל הפרשות של זרקו, של כל מה שהסתובב מסביב, כל הדיבורים. אתה רוצה שאני אהיה אויב שלך? אתה חושב שאם אני רוצה לעשות משהו, המאבטחים יעצרו אותי? לא יודע. אתה חושב שיש לי בעיה להגיע לך עוד 3 ימים לתוך הבית שלך באוסטריה? אז יהיה לך מאבטחים שם? כבר אז הרגשנו שמשהו קורה, אבל לא יכולנו להצביע על מישהו, על משהו.
אבל זו שאלה שתמיד נשאלת, למה לא הלכתם? עובדה שהמשטרה חקרה והוציאה כל מיני הצהרות כאלה ואחרות מאנשים שנחקרו, ולא עשו עם זה כל כך הרבה. כלומר, דברים כאלה, אתה יודע, נורא קשה להוכיח. בסוף עונת 2008 המקוללת, 4 מכוכבי הקבוצה עברו להפועל תל אביב ללא תמורה. הכל היה מעוגן בהסכם העברת הקבוצה לידי איש ההסתדרות שאול לידור, כשאלי טביב עבר בעצמו לאדומים שנה מאוחר יותר. אלי טביב כבר היה עם רגל וחצי החוצה. שאול לידור משום מה הסכים לוותר לו על נכסים ששווים מיליונים, לא ברור באיזו זכות. כשאחר כך הקבוצה עברה לידיו, הבנו פה שמשהו פה מסריח. זאת אומרת, על סמך מה אתה מוותר על מיליוני שקלים ולוקח את הקבוצה לידיך, ועכשיו עוד עושה רעש וירטואלי, כאילו אתה רוצה לתבוע את הכסף הזה בחזרה. אתה ויתרת עליו. נקודה. העברה של הקבוצה, כולל השחקנים, כולל הכל עברו את כל היועצים המשפטיים, גם מצידו וגם מצד האגודה. זה לא שבא בפתאומיות. נתתי לו את הקבוצה בחינם, השארתי להם קבוצה נקייה מחובות. בתמורה לזה, כמובן, אז לא לקחתי, לא קיבלתי כסף ממנו, בתמורה לזה לקחתי מספר שחקנים, שהם גם ככה לא יכלו להמשיך, והם לא רצו להמשיך בפועל כפר סבא. דונגר בתוך הרחבה, מחזיר את זה לדוד, הנה הגול! והנה המהפך, עוד 3 נקודות בדרך לליגת העל. ב-2010 העביר דור את המועדון לידי איש העסקים הראל רייכמן. על המגרש הקבוצה שתומר קשטן רצה טוב, והייתה מועמדת בטוחה לחזור לליגת העל. עכשיו סמי אליקים עם הכדור, אפילו לא מצליח להבקיע. 2 ברציפות שכפר סבא נפגעה מהקיזוז ואיבדה מומנטום בפלייאוף, המנחוס תפס חיים משל עצמו. תגיד לי, אני צריך נקודה מ5 משחקים, אני לא לוקח נקודה ואני לא עולה ליגה? בקיזוז. נקודה. מ15 נקודה לא לוקח. זה משהו שמלווה אותי ואני משחזר אותו כאילו היה אתמול שלשום, כי זה באמת משהו יוצא דופן, הפספוס הזה שהיה לנו. כן, ועוד פעם, גם בגלל הרצון האישי שלי לעשות את הצעד הזה כמאמן, להעלות את הקבוצה ליגה, גם בגלל שהיינו כל כך דומיננטיים וטובים, וגם בעיקר בגלל שזה הבית שלי. רציתי מאוד לעלות עם הפועל כפר סבא ליגה. גם מחוץ למגרש העסק רק הלך והסתבך. רייכמן נקלע לחובות ודרדר את המועדון לשפל חסר תקדים. בתקופת בעלותו כפר סבא הפכה למשועבדת לקבוצה אחרת, ממסמך אשדוד. 50% מקבוצת הנוער הועברה לבעלות נושה אחר, ושחקני נוער מוכשרים התפזרו לכל עבר. בינואר האחרון בעלי חוב הגישו בקשה לפירוק המועדון, מה שהוביל להורדת 9 נקודות קריטיות. כאן נשאלת השאלה, למה הסכים שאול לידור למכור לרייכמן את הקבוצה ולהוביל אותה ליבדון? שאול לידור הוא חלק מההסתדרות, אז הוא גם אשם. אין חוכמות. הוא היה צריך להיות זה ששומר. אני התרעתי בפניו הרבה פעמים. אמרתי לו, בסוף תגיע אליך. דיברו עם הרואה חשבון של רייכמן. דיברו עם מנהל הבנק של רייכמן. בדקו אותו מכל הכיוונים בציציות. ברגע שהוועדה של ההתאחדות כדורגל אישרה אותו ואמרה שהוא מתאים, אז מי אני שאני אחלוק עליהם? כל העיר יודעת. מי שתה לטביב את הדם, מי בא אחריו, מי פירק את הקבוצה, באיזו סיטואציה נמצאנו, כן? שבר כלי. שאול לידור? אתה אמרת. אולי בדיעבד, זאת הייתה טעות. יד הגורל, כנראה שמישהו שמר על הראל רייכמן, הקבוצה הזו לא תעלה ליגה והוא לא יצטרך לאבד את עונו עוד יותר ממה שהוא איבד בשנים שהוא היה. הוא האחרון שעשה את הנזק, ואני לא מתבייש להגיד, אדון הראל רייכמן. זה המוציא לפועל, זה הרוצח האחרון של הפועל כפר סבא. פנים של בייבי פייס, הוליך את כולנו שולל. הראל רייכמן סירב להתראיין לסרט, אך מסר. אני לא מכיר הרבה אנשים שנתנו את כל מה שיש להם, וגם את מה שאין להם, למען הפועל כפר סבא. אני מאחל למועדון לשוב במהרה לליגה הבכירה. כשאני רואה את הפועל כפר סבא היום כמו שהיא, זה אחד הימים העצובים והנכשלים ביותר שיכולים להיות עבורי. אין דבר יותר עצוב מזה, זה כמו לאבד ילד. מאוד מאוד עצוב. פשוט אני לא רוצה אבל
אנשים שאתה מאמין בהם, מחסלים לך את החלומות. ובלי בושה. אתה מבין? בלי בושה. הייתי צריך להסתכסך עם חצי עיר בגלל אנשים שהאמנתי בהם. אין דבר יותר קשה מזה. הנה הגביע, התואר האחרון של הפועל כפר סבא, גביע המדינה, מחזיקת גביע המדינה 1990. הגביע כבר מלא חלודה ואבק. גם המועדון הזה מלא חלודה ואבק, ואני מקווה מאוד שתלכו מפה, ינקה אותו, ואני מקווה שהניקיון יהיה גם במועדון הזה, שעבר כל כך הרבה בשנים האחרונות, ונזכה להגיע לתארים ולהניף גביע או תארים אחרים בזמנים יותר טובים של הפועל כפר סבא. מוטי יברבוים הוא כיום הדמות המקשרת בין כפר סבא המיתולוגית והמפוארת לקבוצה המדשדשת של 2013. יברבאום, הכדור ברשת! איזה יופי של שער! שוב הכדור עם הקבעה לרחבה, ניסיון אחד, והכדור הזה בפנים, מוטי יברבאום! למועדון הוא הצטרף שנה אחרי הגביע האחרון ב-1990, כך שבין אם ירצה או לא, הוא מייצג את התקופה השכונה שלו. בתחילת השנה הוא קיבל צו 8, ויחד עם חבריו, שחקני העבר, אלי יני ונוח איינשטיין, הם הצטרפו בהתנדבות על מנת לעזור לקבוצת נעוריהם שנקלעה לפירוק. זה מה שחסר לי היום, שאין היום שחקנים שימשיכו את המורשת שהייתה לנו כאילו. זה בגלל הניהול הכושר שהיה פה. אחרת כפר סבא הייתה צריכה להיות אימפריה היום, לא הייתה צריכה ליפול, לא הייתה צריכה לרדת. יותר גרוע מזה לא יכול להיות. הגענו כבר לתחתית, ואולי, אתה יודע, לפעמים צריך לרדת ממש לתחתית החבית כדי לנקות אותה לחלוטין. כלומר, להגיע ליסודות של המסורת של המועדון הזה, כדי לבנות אותו חזרה מחדש לימים המפוארים שלו. כשאלי יני ומוטי יברבאום ושמות ונוח איינשטיין ושמות שגדלתי עליהם, בהתנדבות, ברצון, מהלב, לפני כולם באו ונתנו את הנשמה ואומרים, אני ראיתי את האנשים, את המשפחה שלי חוזרת ומתאחדת, אני יודע, המשפחה הזאת לא תתפרק. כי ראיתי אנשים, ראיתי בטון, ראיתי סלע, ראיתי אנשים שהולכים עד הסוף עם הקטע, זה מאמינים. כשבאתי לפה לפני חצי שנה, לא היו משכורות חצי שנה לשחקנים. המועדון הזה היה מלוכלך, למה פיטרו את המנקה, והמועדון הזה היה מלוכלך ומלא אבק. לא היה סבון כביסה. הבכי היה פה על הקירות. ולעשות את השינוי הזה, מהרס כזה מוחלט, אין הוקוס פוקוס בחיים. הערב הגורלי של הפועל כפר סבא מתחיל עכשיו, 90 דקות קריטיות לעתיד המועדון המפואר הזה. המשחק הכי חשוב שלה בשנים האחרונות הגיעו הנהלת כפר סבא והאוהדים עם הלשון בחוץ. גם אחרי שהובילו, לכולם ישבו בראש שנים של ביש מזל וניהול לקוי, ובכדורגל, כמו שגם יברבוים יודע, אין הוקוס פוקוס. כדור לצגאי, אין שם נבדל, יש שם 1-1! יחיאל צגאי עושה כאן את השוויון, דקה 58, הפועל כפר סבא עכשיו בברוך גדול. תרדו, אבל תרדו כמו כפרים! תיתנו הכל! 10 דקות, תיתנו הכל! נכבד אתכם, תיתנו הכל! עכשיו הכדור יוצא מהרגל, נכנס פנימה! 2-1 לאשקלון! הפועל כפר סבא בדרך לליגה א', כמה עצוב, כמה כואב. זה הרגע, כפר סבא ירדה ליגה למקום הכי נחות בכדורגל הישראלי. לקחו אימפריה ועשו ממנו מיץ של הזבל. מי שפגע בפועל כפר סבא, ואני אחראי, הוא יישב מאחורי סורג ובריח.
זה לא עוד מועדון בכדורגל הישראלי. המועדון הזה עושים מדי הרבה דברים טובים, בכדי שכל כך מהר ייגמר. הדבר החשוב ביותר זה מה העיר תעשה. אם העיר לא תתמוך ולא תעזור, אני רואה בו את סוף הדרך של הקבוצה הזאת. אני מקווה מאוד שהקבוצה הזאת לא הולכת להיעלם. זה יהיה חבל מאוד, אבל אם היא תיעלם, אז יסתבר שהכסף הוא הרבה יותר חזק אפילו ממה שאנחנו חושבים. עם כל העצב, הקריסה שכפר סבא היא כרוניקה של מוות ידוע מראש. עוד מועדון מיתולוגי ללא גב כלכלי אמיתי, שנכשל במעבר מהמשפחתיות לעסק, מהחובבנות למקצוענות, מהתיאור למזוהם. העבר נשאר זוהר, בזמן שהעובר רקוב והעתיד מעורפל. אני כאוהד לא יגידו לי מחר טוב, התאחדנו עם רעננה, אתה אוהד מאחר של רעננה. הם עלו ליגה, בוא, אתה לא בליגה א', מי מחר אתה בליגת העל. מה זה? מה זה קבוצה הזאת? מי זה מעניין? אני הפועל כפר סבא, אני לא מחפש איחוד. זה הקבוצה של העיר שלי, היא לא תתאחד עם שום דבר. אנחנו נעשה את הכל, זה לא יקרה. שיחקנו פה לפני שבועיים נגד קבוצה בשם ביתר תל אביב, שמשון רמלה לוד, הכוח עמידה, החלאה, חסר תענכים רק. אפילו ההורים של השחקנים לא באים לראות כי אין זהות. יהיה פה בעל בית ראוי להחזיק את הפועל כפר סבא, גם בעירייה מבינים את זה, גם מפרק עובד איתנו, גם הקהל עכשיו נחוש יותר, שזה לא יקרה שוב. מכאן הדרך רק למעלה. אני לא יודע איך המועדון הזה יקום מחר בבוקר. אנשים לא מבינים כמה המועדון הזה ערוץ ומפורק. אם אנשים פה לא יתעוררו, הפועל כפר סבא יכולה להגיע למקום גם יותר נמוך. המתקן הזה, האוהדים האלה, ההיסטוריה הזאת, יכולה להימחק. עכשיו, רגע לפני שכפר סבא מצטרפת לשמשון עמידר ויהוד ונשכחת בתאומות הליגות הנמוכות, צריך לעצור ולחשוב. איך הפך הכדורגל הישראלי למקום שבו לנשמה אין יותר חשיבות? איך התשוקה פינתה את הבמה לכסף הגדול? ואיך העסקנות קברה את הרומנטיקה? כשהמחשבות עוברות בין תחנות הראש מבלי לצפות, כמו מתוך קדחת, זרם של מילים סתומות שוטף את הגבולות בין כן ולא, אני רועד מפחד. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוחר ורוצה הכל לשכוח, לראות את העסק שגדל, איך נחל מתפתל ובתוך חלום לשכוח. הייתי פעם ילד השדה, אף פעם לא בוחר, אף פעם לא בוחר, אף פעם לא בוחר.